אני רואה כותרת. השר עמיחי אליהו שוב מסתבך, והפעם זה עולה לו בהשעיה מישיבות הממשלה. זאת אומרת, השר אליהו, אם לשיטתך בעזה אין בלתי מעורבים, ולא היו צריכים להכניס סיוע מוניטרי, מבחינתך מחר בבוקר, הציפייה שלך שהיינו מטילים מה שנקרא איזושהי פצצת אטום על כל עזה, משטחים אותה, מחסלים את כל מי שנמצא בה, ובא לציון גואל? זה דרך אחת, זה דרך שנייה, גם לבדוק מה חשוב להם, מה מפחיד אותם, מה ייצור להם את ההרתעה הבאה. במלחמה אנחנו משלמים בחירים. ראש הממשלה הגיב בזריזות, הדברים של השר עמיחי אליהו מנותקים מהמציאות. ישראל וצהל פועלים לפי הסטנדרטים הגבוהים ביותר של הדין הבינלאומי כדי למנוע פגיעה בבלתי מעורבים, אבל לא בטוח שהתגובה ביטלה את הנזק. אדנת الممלכת באשד العبارات التصريحات المتطرفة الصادرة من وزير في حكومة الاحتلال الإسرائيلي إن عدم إقالة الوزير من الحكومة فورا والاكتفاء بتجميد عضويته تعكس قمة الاستهتار بجميع المعايير والقيم الإنسانية والأخلاقية والدينية والقانونية لدى الحكومة الإسرائيلية. ברחבי העולם דיווחו על דברי השר הישראלי וגם על ההחלטה של ראש הממשלה להשעותו שכלל אינה מעוגנת בתקנון הממשלה. ראש הממשלה נתניהו חושב ככל הנראה שאזרחי ישראל טיפשים, הרי אין דבר כזה להשעות שר, לא בחוק יסוד הממשלה, לא בתקנון עבודת הממשלה. אפשר רק לפטר שר. והקריאה לפיטורי אליהו הגיעה גם מראש האופוזיציה לפיד, שכתב אמירה מזעזעת ומטורפת של שר חסר אחריות. נתניהו חייב לפטר אותו עוד הבוקר. המבוכה הייתה גדולה עוד יותר בעבור המצטרפים החדשים לממשלה, שנמנעו מלקרוא במישרין לפיטורי השר. זו אמירה מופרכת, מנותקת מהמציאות, מטופשת, לא רלוונטית לכלום. פוגעת במשפחות החטופים, פוגעת במאמצי הסברה של מדינת ישראל. השר אליהו כמובן ניסה להסביר. ברור לכל בר דעת שהאמירה על אטום היא מטאפורית, אבל בהחלט חייבים תגובה עוצמתית ולא פרופורציונלית לטרור. ואליהו, לפחות בתוך מפלגתו, ממש לא לבד. השמדה של החמאס והחיזבאללה לאורך כל גבולותיה של מדינת ישראל באשר הם, כולל ביהודה ושומרון, כולל בבתי הסוהר הישראלים. אתה לא רוצה להשמיד את החמאס בעזה ולהמשיך לטפח חמאס אצלך בבתי הסוהר וביהודה ושומרון. בעוצמה יהודית היו שנחלצו להצדיק ולהסביר את האמירה ונדבו תוספות משלהם. צריך לעשות הכל מהכל כדי להחזיר אותם לביתם. יחד עם זאת, את רצועת עזה צריך לשטח, לכולם גזר דין אחד והוא מוות. אני חושב שהשר מיכאל אליהו העביר מסר מאוד ברור. את רצועת עזה צריך למחוק מהמפה כדי להעביר מסר מאוד ברור לאויבינו ולכל מי שמבקש את רעתנו. וכמובן, יחד עם זאת, זאת אחת ממטרות המבצע, גם החזרתם של כל החטופים בריאים ושלמים, חזרה לביתם. ואם זה לא מספיק, אליהו אמר היום גם את הדברים הללו במסגרת הנימוקים שלו לטובת הפצצות בלתי מובחנות בעזה. אנחנו לא לוקחים בחשבון שיש לנו 240 או אפילו יותר חטופים שנמצאים שם? למה החיים של החטופים שאני מאוד רוצה שישחררו אותם? יותר חשובים מהחיים של החיילים ומהחיים של אנשים שירצחו אחר כך. במשפחות החטופים זעמו על ההתפטרות. זה אותו חול בעיניים שזורקים לנו בשביל להסיט את הדיון שלנו מהחטופים. ואני מבין שכנראה מטרת העל היא לא החזרת החטופים. זה המסר שאני בימים האחרונים מקבל מהממשלה שלי. והאמירות הללו הופכות לשנוי במחלוקת את עתידו הפוליטי של השר, ועוד יותר מעניין מזה את עתידה של עוצמה יהודית בתוך הממשלה.